חלק שני, הר הבית. אמרנו ארבע חלקים, אלוקי, מוסרי, דתי, לאומי. כמו שכתוב בספר תלי לאורות, שטעמי מצוות יש ארבע ממדים. אתמול דיברנו לאומי, היום אנחנו מדברים דתי, הלכתי. אחר כך עוד שני חלקים, מוסרי, אידיאלי, אלוקי. אגב, אתמול אמרתי, מישהו רוצה לשכתב, לשכתב. אז בא מישהו, היום בא עוד מישהו. אז לתאם ביניכם, כי זה הרבה עבודה לערוך שיעור. שיעור זה חצי שעה, לערוך זה חמש שעות. מי אמר לי אתמול? מי אמר לי היום? מכירים? טוב, אם כן, מבחינה הלכתית. הנושא מתחלק לשני חלקים. א', מי הפוסק? שלושה חלקים. מי הפוסק? ב', מה פוסקים? ג', התועלת של הפסק. הפסק הוא אמת, גם בלי תועלת. אבל לפעמים, אם אין תועלת, זה חשבון אחר. מי פוסק? כשיש דעות שונות בין רבנים. כתוב בתורה, ללכת אחרי הרוב. כתוב בגמרא, לא בפירוש, מרא דאתרא. במקום של רבי יוסי הגלילי, היו אוכלים עוף בחלב, ככה הוא פסק שמותר. רב אחד הלך שם, חזר מזועזע וכו'. יש אומרים עוף בחלב מדורייתא, יש אומרים מדרבנן, יש אומרים מותר. אנחנו פוסקים מדרבנן, הוא פסק מותר. יש עוד כלל, רבו. אדם הולך על פי רבו. אין איזה מקור כל כך ברור בגמרא, אבל יש. עכשיו, בנידון שלנו, רוב הרבנים אסרו. רוב מתחלק שוב לשתיים. רוב חוכמה, רוב מניין. התורה אמרה רוב, איזה רוב? רוב של אנשים או רוב של... טיעונים ומאמרים והעמקות, איזה רוב. בשולחן ערוך, חונת של משפט קפה, הרמ"א מביא שניהם. צריך לעשות גם רוב חוכמה ורוב מניין. אם יש סתירה בין רוב חוכמה ורוב מניין, להחמיר משני הצדדים. רוב הרבנים, רוב מניין, אוסרים להיכנס לרבנים. בערך האוסרים הם פי מאה מהמתירים. רוב חוכמה, רוב גדולי עולם, גדולי הדור הזה, הדור הקודם, אומרים שלא. כדי לא לעייף, זה לא מבטל כמובן את הערך של האחרים, אבל פוסקים, על פי הרוב. על הקיר שם בחוץ, יש רשימה אחרי מלחמת ששת הימים, 100 רבנים, 100 גדולים. הנה רשימה, פעם עשינו. אז זה רק רשימה של המתירים. יש פה
30, 40 מתירים, שרובם אפילו לא מוכרים. אלו בדרגת הרב, לא יודע, שלמה זלמן אוירבך. הרב יוסף אלבום, הרב ישראל אריאל, הרב משה ביגל, הרב אליהו בלום, הרב יצחק ברנד, הרב אליעזר מלמד, הרב שלום גולד, הרב אבי גיסר, הרב אורי גנזן, הרב שמואל דוד, הרב דוד יודקביץ', הרב זמן דרורי, הרב רמה כהן, הרב הראלי הראל, הרב אליעזר ולמן, פעמיים, הרב אליהו רחמים זיני, הרב אליה יעקובוביץ', הרב דניאל כהן. רבנים חשובים, גדולים, אבל הם לא גדולי הדור. של העוסרים. הרב יחזקאל אברמסקי, הרב שלמה זלמן אוירבך, הרב יצחק אולמן, הרב יהודה אונטרמן, הרב אושפיזאי, הרב מרדכי אליהו, הרב אלישיב, הרב יצחק אריאלי, הרב יהושע מנחם ארנברג, והרב נבנסל, והרב סיודה קוק, והרב קוק, ועוד, והרב צבי טאו, וכולו וכולו, בדץ בלץ, בדץ החרדית, הרב בקשי דורון, הרב גולדשמיט, לא כולם. אוי, איזה טונות יש. הרב דיסקין, אמרי דיסקין, אדמור מוויז'ניץ, הרב עובדיה הדייה, הרב חיים דוד הלוי, הרב ווזנר, נו. הרב טוביה וייס, ראש העדה החרדית, הרב יצחק וייס, מנחת יצחק, הרב ולדנברג. טוב, אני לא קורא כולם כדי לא לעייף. הגריך זוננפלד. הקיצור, הבנו. זה רוב מניין, וזה רוב חוכמה. או מרדיאטרה. הרב של אופרה, הוא מחליט על ההר של אופרה. הרב של בית-אל, על ההר של בית-אל. כמו שאמר הרב משה פיינשטיין, שהוא לא רוצה לענות על השאלה הזאת, כי הרב של מינסק, הוא לא פוסק בשביל פינסק. אבל הוא לא רוצה לפסוק על ארץ ישראל. מי שמחליט בארץ ישראל, זה הרבנות הראשית לישראל. מרא דאתרא. והרבנות הראשית לישראל, מאז מקדם, אמרה לא. רק אחד אמר כן, אחד, הרב גורן. אבל זה, הוא היה רב ראשי לישראל. לא, הרבנות הראשית. וגם הוא אמר בהרבה הסתייגויות. דבר רביעי, רבו. רבינו זה הרב קוק, רבינו זה הרב צודה. הם דיברו בתקיפות עצומה. נגד זה. יש אומרים, פטנט ידוע, שינו דעתם. על כל רב אפשר לומר שינה דעתו. עושה רבי הוכחות. אז לפעמים, זה דבר של מה בכך. שאלתי את הרב צודה, האם הלפתן, פירות מבושלים, בתוך הסעודה, צריך לברר, או לא צריך לברר? טוב, אם זה נקרא חלק מהסעודה, זה לא נקרא חלק מהסעודה. האם אוכלים לפתם לא בסעודה, כן בסעודה? הוא אמר לי במשנה ברורה כתוב שלא לברך. אמרתי, אומרים שהוא חזר בו. הוא אומר, לא, אי אפשר כך. אחר כך הבאתי לו. בשם הגאון רב לייב, כתוב, הנה, אבא שלי חזר בו. אמר, כתוב? כתוב. אבל אי אפשר על כל דבר לומר חזר בו, חזר בו. זה לגבי מי מוסמך לפסוק. מה? הרב זק. זה בספר החפץ חיים שלושה כרכים. עכשיו לגבי הפסק. הרמב״ם אומר, הנכנס למקום המקדש, חייב, בואו נתקדם, חייב כרת. וכך כמעט כל הראשונים. וגם המשנה ברורה מביא את זה בסימן תקוף סמר, חייב כרת. כרת זה דבר חמור מאוד.
גם לא קראת. זה חמור. גם איסור דאורייתא בלי קראת. גם איסור דרבנן בלי קראת. וכולו. אתה נכנס לשם, אתה עלול לעבור על קראת. אלא מה? יש אומרים, זה רק מקום המקדש. הר הבית עצמו, לא מקום המקדש. אתה לא חייב כרת. אנחנו לא ניכנס למקום המקדש, רק להר הבית. אבל הר הבית צריך לטבול. אנחנו נטבול. אתם יודעים לטבול? אנחנו יודעים לטבול. ואיך אתם יודעים שלא תיכנסו למקום המקדש? יש לנו מדידות. מדידות. ברור שהר הבית הוא פחות מהר הבית. כי הר הבית הוא תק אמה על תק אמה. 250-250. ומה שנמצא היום בחומות זה הרבה הרבה יותר. זאת אומרת, יש הרבה חלקים שמה שנקרא היום הר הבית הם לא הר הבית. וגם מה שנקרא הר הבית אפשר להיכנס עם טובלים. אבל איפה הר הבית? איפה מקום המקדש? יש 11 שיטות שחולקות אחת על השנייה מקצה לקצה. הרב גורן, גאון, עולמים, כתב ספר, הוכיח איפה זה. הרב קורן, שהוא גם גאון, לא כמו הרב גורן, אבל זה לא קשה להיות פחות גאון מהרב גורן. הוא אומר שמה שהרב גורן אומר זה לא נכון. מה שהוא אומר זה נכון. ואחרי הם אומרים גם מה שהוא אומר זה לא נכון. זה לא נכון, זה לא נכון. בסוף, הכל לוט בערפל. הרדווז אומר, כיפת הסלע זה קודש הקודשים. אבל הרדווז מלא סתירות. הוא מסתמר בין השאר מסורת של ערבים. מה ארבעת מערבים? וגם הוא מלא סתירות הרדווז. והיו בתקופתו של הרדווז ולפני כן, מה בכפתור בפרח, אומרים אנחנו לא יודעים. זה מלא ספיקות. ולכן אי אפשר לסמוך על, על, על זה. אפילו בית שני לא ידעו. באו שני נביאים ואמרו, פה. בלי שני נביאים לא ידעו. יש אומרים, לא היו להם מפות. לנו יש מפות. תראה. הבריטים רשעים או רושעים. אבל מפות הם ידעו לעשות. יש לבריטים מפות מדויקות על חצי מטר. לגבי כל הר הבית וכל מה שאתה רוצה. זה לא נכון שלא יהיו מפות. הקיצור, לא יודעים. לא יודעים איפה מקום המקדש, לא יודעים איפה קודש הקודשים, לא יודעים איפה הר הבית, לא יודעים. שמתם לב איך רבנים מתפללים בכותל? ככה. למה לא באלכסון? הרי כיפת הסלע זה שמאלה. מי אמר? יכולים לראות. כל הגדולים מתפללים ככה. הם יודעים מה שהרדווז אמר כיפת הסלע. הם לא יודעים. הם מאוכפל כל הדברים האלה. אולי זה בכוונה הקדוש ברוך הוא רצה שהם מאוכפל. כל בנים לא יודעים. כן? הוא אמר, לא יודעים כלום. לא יודעים כלום. רגע, לא להתחיל עכשיו שאלות, אחרת לא נסיים. לכן, כל אחת חצי שעה. על מה דיברנו? לא יודעים. כל מי שיש לו שיטה, הוא מאוד נלהב על השיטה. בסדר גמור. אבל זה לא אומר שזה מוכח. הרבה דברים לא יודעים, אפילו לא יודעים איפה זה טבריה. יודעים שאספה את הכנרת, אבל איפה?
כמעט שום דבר לא יודעים. מערת המכפלה יודעים, זה מערת המכפלה. קבר רחל לא יודעים איפה זה. יש אומרים זה שם, יש אומרים זה צפונה, לא יודעים. שאלות אחר כך, אחרת לא נלמד כלום. בקיצור, לא יודעים. לא יודעים כלום. ונכנסים בספק כרת. פלוס עוד ספקות. אתה בטוח שכולם יתבלו? אתה בטוח שכולם יתבלו במי מעיין? אתה בטוח שנשים, אמרו נשים לא להיכנס, לא, יותר מסובך נשים לטבול וזה וזה, לא, רק גברים. נדמה לי שנשים כן נכנסות. והרבנים הגדולים שאמרו להיכנס, אמרו נשים לא. ואנשים שנכנסים, אתה בטוח שרק נכנסים לרצועה שכל אחד לפי שיטתו אומר שזה לא הר הבית? לא. נכנסים פה, נכנסים שם, נכנסים לכל מקום. אם כבר, אז נכנסים, מטיילים, וכולו וכולו. הקיצור, אמר רב אברום שפירא, מישהו אמר לו, תראה חשבון כזה, הוא אמר, נוח השטיקל כרת. עוד חתיכת כרת. רב אחד כתב ספר עם מדידות וזה וזה, הביאו לרב ציודה, לקח את הספר, שם בחדר השני, אמר אני גונז את הספר. אל תעשה מדידות. כמובן ללמוד, לימודים, זה תמיד טוב מאוד, אבל מדידות. נוסף לך. אבל זה מצווה. איזה מצווה? יש מצווה מדורייתא להיכנס להר הבית? לא. מצווה מדרבנן? לא. אבל כיבוש. זה דיברנו אתמול, עזוב כיבוש. מצווה דתית. אין מצווה דתית להיכנס להר הבית. יש מצווה לעלות לרגל שלוש פעמים בשנה. זה משהו אחר. ובשנת שמיטה, יותר, אנשים נשים וטף. אין שום מצווה להיכנס להר הבית. לא מדורייתא, לא מדרבנן. אז בשביל מה? אם זה היה מצווה, אז זה שאלה, מצווה גדולה, בשביל המצווה. בשביל המצווה מה? מצווה הבאה בעבירה. אבל לפחות הייתה שאלה. אבל אין שום מצווה להיכנס להר הבית. אדרבה, רבינו הרב ציודה מסביר שמקיימים מצוות מורא מקדש בזה שהם לא נכנסים להר הבית. מצוות מורא מקדש היא גם מחוץ לבית המקדש. אסור להתפנות ככה, אסור כל מיני דברים. מורא מקדש. היו, שכחתי לומר, יש אפילו רבנים אמרו, אנחנו כל כך לא יודעים. אולי רחבת הכותל זה הר הבית? גם זה אנחנו לא בטוחים. לפי הרדווז מצפת, רחבת הכותל זה הר הבית. הגריז מבריסק לא היה נכנס עד הכותל. היה הולך לקצה השני, ואז היה צר מאוד, נלחץ לצר השני. אבל רוב השיטות שזה לא הר הבית. יש הכותל הדרומי, יש אמרו זה הר הבית. אסור להיות שם, כל כך לא בטוחים. לא, בסוף אמרו לא, אפשר הכותל דרומי. דנו הפוסקים אם מותר לנשק את האבנים השוקעות של הכותל. כי אתה נכנס להר הבית. דחו. אמרו, זה נקרא כניסה במקצת, זה נקרא ביה שלו כדרכה, וזה לא בטוח שהכותל עצמו הוא קדושת הר הבית או לא. משכנות אביר יעקב דן בזה. אבל יש שלא נשקו את האבנים השוקעות, רק את הבולטות.
ואין שום מצווה. אז בשביל דבר שהוא לא מצווה, יותר מזה אומר הרב טוקצ'ינסקי, אסור להיכנס למקום המקדש ביה ריקנית לא להביא קורבן. זה מקום קדוש. אתה בא להביא קורבן? כן. או לבנות, הפועלים. ידעו, הפועלים ודאי לא הקריבו קורבנות כל רגע. אז צריך לבנות. אבל להיכנס סתם, אתה לא יכול. אתה נכנס אצל רב גדול, אומר רב גדול, כן, ברוך הבא, בשביל מה באת? סתם לראות. מה זה פה? היה רב גדול כזה, שבא מישהו, אמר רב שלום, מה רצית? לראות את הרב. עשה. ראית אותי? כן, שלום. אמרו התלמידים, אבל הרב, אבל זה. הוא אמר, מה, איך בן הבר? אני דוב? מה זה פה כאן חיות, רואים את הרב? רוצה ללמוד תורה, שב, ילמד תורה, רוצה לראות. אז הוא אומר, זה בירי קנית. צריך לבוא ולהביא קורבן. הקיסור. זה ספק קראת. ספק כניסה בלי תבילה. אנשים לא מכירים יכול תבילה. ואת הבגדים התבלת? אולי הבגד תמה? אז כתבתי גם הפעמים הוראות למשמר הגבול. ודאי מותר להם להיכנס, מצווה להיכנס. לפעמים אין לו זמן להכנות. אבל יש לך הכנות. יש אומרים, לא כולם, אבל צריך להחמיר שם, להטביל גם את הבגדים. ובפר הראשו אסור להיכנס, אז תספור את זה וכן הלאה, אבל דין הפשוט. ספק כרת, ספק כניסה ממקומות מסוכנים, ואין שום מצווה. זה מבחינת עצם הפסק. ולא נאריך בזה, כי נכתבו על זה ספרים שלמים. על כל הבירורים ההלכתיים האלה. לא מעט. יש אומרים, הרמב״ם נכנס. אתה ראית שהרמב״ם נכנס. והרמב״ם אומר, באתי לירושלים, נכנסתי לבית הגדול והקדוש. אז אתה רואה שהוא נכנס לבית. איזה בית גדול וקדוש? אתה לא יודע שבית המקדש היה אחרי בזמן הרמב״ם? לא, היה שם בית כנסת. איזה בית כנסת היה? איפה אתה רואה כתוב שהיה בית כנסת? היה בית כנסת מחוץ להר הבית. אז הוא נכנס לבית הכנסת, מחוץ חוץ להר הבית. זה בסדר גמור, גם היום יש בית כנסת מחוץ להר הבית. הכותל. זה היה חזון של הרצל. להקים שם בית כנסת של כל העדות. הנה, הר הבית, הכותל. כי זה הדבר השני. והר הבית, זה פחד. ידוע, הגיע על הרב, שני אנשים גדולים נכנסו להר הבית. טעו, רוטשילד ומונטפיורי. באיגרת תף רשעין זין. מסעו של הברון. הברון הירש. נכנס להר הבית, חשב שמותר, רבנים ניתו אותו, נכנס עם הפריון שגויים סחבו. אף על פי שליבי נמחץ מאוד, מפני החילול השם של היותו במקום המקדש, וביותר על מה ששום איש לא העיר אותו, שהוא דבר אסור. פגימה אחת בקדושת מקום בית חיינו, עולה לנו על כל מיליונים של יישובים מעשיים. פגימה אחת בהר הבית, זה יותר חמור מלהקים מיליון יישובים. כמובן, הוא אומר, לא הפסיד בכל זאת את ערכו הגדול בתור מייסד היישוב, ובשוגג וכולו, שגגה, הטוב, השם יכפר. דבר שלישי, האם זה מועיל? דבר שאם זה מועיל. אתה אומר, אנחנו רוצים להיכנס להר הבית. אבל זה חשש כרת, חשש. לא, אמרת קודם, הר הבית
של היום הוא הרבה יותר גדול מהר הבית. אנחנו, המדידות שלנו מדויקות, טוב, נגיד, ואנחנו נכנסים איפה שזה לא, הר הבית. אז בשביל מה אתה נכנס? אתה רוצה להיכנס לו להר הבית? תלך לגן סקר, זה לא הר הבית. אתה יודע מה אתה רוצה. אז יש כזה משל בישיבות. יש קושיה בישיבות. אמר לו אביו, בסוגיה כיבוד אביהם, קידוש של המדל. אמר לו אביו, תעשה, אמרה לו אמו, הפוך. אמר לו אביו, תביא לי קפה, אמו אמרה לי קפה. יביא לאביו. למה? כי גם אמו חייבת להביא לו קפה. אז הוא צריך להביא לאביו. מקשים קושיה. אביו, אמו היא ודאי. אביו הוא ספק. אין הוכחות שזה אביו. ותמיד ודאי גובר על ספק. אז הוא צריך להביא לאמו ולא לאביו. זה הקושיה הישיבתית. תירוץ. אז מה אתה חושב? יביא לאמו, אמר, אמא, אני מביא לך ולא לאבא. כי אני לא בטוח שנולדתי מהאבא, ולכן אני מכבד אותך. יחטוף סתירה למקום. זה נקרא לכבד את אמו? לומר לאמו שלא בטוח שזה מהאבא? זה כיבודם? אותו דבר פה. אנחנו מכבדים את הר הבית, ולכן אנחנו נכנסים למקומות שהם לא הר הבית. אז מה עשית בזה? או אנחנו פוסקים כמו הרב"ד, שאומר שאין קדושת מקום המקדש היום, ולא חייב כרת. אמרנו קודם, הרב"ד הוא דת יחיד. המשנה ברורה לו, וגם הרב"ד אומר שהוא לא חייב כרת, הוא לא אומר שמותר. אבל נגיד שיש דעה שאין קדושת הר הבית. למה אתה נכנס להר הבית, מקום קדוש? לא, בימינו אין קדושה. אז אתה מעליב את הר הבית. מה זה שאתה אומר שאין קדושה? ואתה מתבסס על זה להיכנס. כמו שאתה אומר, אולי זה לא אמא שלי. הקיצור. מבחינת הפסיקה ההלכתית, הרגילה, זה דבר מוכחש מכל הכיוונים. בוא נעשה. אז למה בכל זאת אנשים רואים בזה אידיאל גדול וכולו? זה כבר הנושא הבא, הנושא המוסרי, האידיאולוגי וכולו. גם פעם חילקנו פה חוברת של הרב יעקב עדס, נכון? שמנה על הר הבית. שאי אפשר וזה מוכחש מכל הכיוונים, וזה לא... זה דבר שאין לו שחר. גם הרב גורן. הרב גורן לא התיר, לא כפתו בשום מקום. כניסה רחבה להר הבית. אף פעם. תחפשו בכל הדברים. הוא פחד. נשים, פחד, יגלשו פה, יגלשו שם. אלא מה עשה הרב גורן? המחכמה. יודעים מה זה המחכמה. זה, לא יודע, אף פעם לא הייתי, אבל זה... שיבת ההידרה זה משהו שקצת על החומה. אז זה נכנס להר הבית. אז הוא היה נכנס למחכמה. ופעם לימדתי שם, פעם בשבוע נתתי שיעור. והרב גורן הוא לא שמח על אף אחד. הוא לא, רק ארבע רבנים הוא שמח. אחד מהם אני. כי הוא ידע שאני לא אגיד מילה אחת נגדו. זה חוצפה. אתה מלמד בישיבה שלו ואתה מדבר נגדו. מה, אין לך כבר מה ללמד חוץ מלדבר נגדו? גמרת כל הספרים. לא יודע. שם תלמידים אמרו, הוא מתפלל במחכמה ואנחנו חושבים שאסור. אמרתי לו, חבר'ה, תחליטו מה שאתם רוצים. אף אחד לא מכריח אתכם ללמוד בישיבה של הרב גורן. אבל אתם לא יכולים ללמוד בישיבה של הרב גורן לצפצף עליו. תחליטו מה שאתם רוצים. לא חייבים להיות... בישיבה הזאת יש עוד ישיבות. אבל, אז ככה רב גורן, בפועל זה מה שהיה. יותר מזה, הוא גם לא רצה. הוא חשש מהגלישה וזה וזה.
אחד מרבנים גדולים, להיכנס הר הבית, הרב דוב ליאור, הוא אמר שנשים לא תיכנסנה. אבל מצפצפים עליו. יש גם חילונים נכנסים להר הבית. אולי או שזה חוויה, או שזה לאומי, אני לא יודע מה. הקיצור, זה הצד השני, ההלכתי, שלא נכנסים שם, וכולו. אבל בעזרת השם, יבנה בית המקדש, במהרה בימינו, ניכנס שם.